אודיוורסיטי. כל האוניברסיטה. מרכז האודיו של אוניברסיטת רייכמן. כל האוניברסיטה אודיוורסיטי. שידורי כל האוניברסיטה במתכונת מיוחדת. נעבור את זה יחד. שלום לכולם, אתם על כל האוניברסיטה, מרכז האודיו של אוניברסיטת רייכמן. בשבעה באוקטובר, מדינת ישראל חוותה את אחד האירועים הכי נוראים שאפשר לעבור. אזרחים תמימים שנרצחו, נטבחו, נחטפו באכזריות על יותם הם, ישראלים. היום אנחנו כאן כדי לספר ולדבר על בר ליאור נקמולי, זכרו לברכה, שנרצח במסיבת הנובה. אנחנו נארח היום שלושה מהחברים הכי קרובים שלו. נשמע מהם סיפורים על ברלי ונאזין לשירים שמזכירים רגעים טובים יותר. אז בר. בר ליאור נקמולי, שידוע בכינויו ברלי, נולד ב-19 לשביעי 1996 במזכרת בתיה. בגיל 8 הוא עבר לשוהם יחד עם אמא שלו ובן זוגה, לאחר שההורים שלו התגרשו. אחר כך, בגיל 12, עבר לשנה לכפר סבא וחזר שוב לשוהם. לבר היה קשה עם המעבר. אתם אולי מצפים מילד כזה להיות מרוחק חברתית, אבל מי שמכיר את בר יודע, וגם מי שיאזין לאורך הפודקאסט יגלה שהוא רחוק מלהיות כזה. להפך. ובכלל, אתם עומדים לגלות שלבר היו חיים לא קלים, ובכל זאת, לעולם הוא לא נתן לדבר לפגוע ברוח ושמחת החיים שלו. בכיתה ג' הוא היה בחופשה בסיני יחד עם ההורים שלו. הם נכחו במתקפת הטרור שקרתה באופן מצמרר, בתאריך השבעה באוקטובר 2004, במוצאי שמחת תורה. במסגרת המתקפה בוצעו שלוש התקפות של מכוניות תופת כנגד שניים ממוקדי התיירות הישראלים המרכזיים באי. המתקפה בוצעה בו זמנית בשני האזורים, מלון הילטון, טאבה וחוף רס השטן. בר ומשפחתו שהו במלון הילטון, מכונית תופת חדרה לתוך מלון הילטון, טאבה, והתפוצצה ליד הלובי של המלון. כתוצאה מהפיצוץ, 10 קומות קרסו. בזמן הזה, ברלי, באופן מאוד אופייני לחברותיות שלו, שיחק עם ילד של מצרי מקומי, שיחקו פינג פונג בזמן שמשפחתו הייתה בים. כשהפיגוע קרה, האבא המצרי לקח את הילד שלו יחד עם ברלי איתו לים, וכך הוא ניצל. בכיתה ח', ברלי התחיל לשחק כדורסל בשוהם, טס לארצות הברית באותה תקופה, וגם אחר כך אימן את הקצל. דרך הכדורסל הוא הכיר את חברי הילדות שלו בשוהם, שהם בעצם היו החבורה שלו, חברים הכי טובים שלו עד היום. במהלך חייו הוא היה תמיד מוקף באנשים, הוא היה ממגנט אליו כל אדם שהיה פוגש לראשונה. היית יכול להכיר אותו ומיד להרגיש שאתם חברים. ברלי תמיד היה בן בית, בכל בית. לא סתם ברלי היה האדם הכי רגיש, חמל וחברותי בחדר. כשהיה בן 17, נורית, אמא שלו, חלתה בסרטן השד. ברלי היה ילד יחיד, חי עם נורית ולצד הסרטן. מאז הוא למד איך לטפל באחר. טיפול פיזי, טיפול רגשי, באהבה, במסירות ובדאגה מלאה לאחר. מגיל קטן הייתה לו אינטליגנציה רגישית מטורפת שליוותה אותו בכל מקום שהגיע אליו בחיים. בהמשך, ברלי התחיל לעבוד בגיל 21 כטבח במסעדות קטנות, כדי להכניס כסף לפני הטיול. הזמן עבר וברלי התאהב במטבח. הוא החליט שהוא רוצה להתמקצע והלך למטבחי שף. הוא עבד בפסטל, בקפה נואר, ומשם הוא הגיע למקום שלו, למסעדת A של יובל בן אריה. גם שם כמובן ברלי היה כוכב, הכי מצחיק, הכי אהוב. הוא כל כך אהב להכין אוכל. החלום שלו היה ללמוד קולינריה בחול, אולי אפילו בפריז. כל מפגש של הבנים הוא היה הראשון לעמוד על המנגל ולהכין לכולם על האש, ותמיד זה היה הכי טעים. בטיול הגדול, ברלי נחשף לעוד אהבה שלו, הטרנס. ברלי אהב את החופש שבמוזיקה, את הרגשה שאין דאגות, וכל מה שחשוב כרגע זה להיות עם החברים ברחבה. בהמשך הוא הצטרף גם לשבט החמניות, קבוצת אוהבי טרנס שנכנס אליה בשנה שעברה. מיד עם הכניסה שלו, כולם הבינו כמה ברלי היה אדם של אור ואהבה. החיוך הכי גדול, ואיך לא, הוא הפך למסמר השבט, לכוכב הרחבה. וממש בימים אלה, פרטוק ורותם, חברים של ברלי מהטיול, פתחו בר חדש לזכרו, הברלי. הבר נמצא ביבנה ויש בו אווירה שמחה, אנשים אוהבים ומוזיקה טובה, בדיוק כמו שברלי היה אוהב. ואחרי שאמרנו את זה, קצת הכרנו את ברלי. אני רוצה להגיד היי לדין, גל ודורון. כל אחד מכם בא בעצם לספר את הסיפור והרגעים שהפכו את ברלי למי שהוא בשבילכם, שהפך אותו לכזה כזה מיוחד.
ונראה לי שנתחיל עם דין. היי דין. היי אביב, מה נשמע? מה קורה? אתם רוצים רגע להגיד שלום, גל, היי. היי, מעניינים. דורי בין הדמעות. זהו, אני כבר בוכה, אני לא יכולה. כן, דורי כבר בוכה. אבל בסדר, חבר'ה, זה רגיל, מי שמכיר את דורי יודע, ומי שלא יבין. יבין במהלך. ואנחנו נהיה בסדר. אז דין, רגע במשפט, מאיפה אתה מכיר את ברלי? את בר אני הכרתי בכדורסל, בערך מגיל 13-14. אני יצאתי עם הכדורסל, ואחר מכן, לקראת תחילת הצבא, אני הצטרפתי ככה לחבורה של הפומלות, שזה בעצם החבר ילדות שלו, ומשם הקשר שלנו התחיל. ואיזה סיפור הבאת לנו היום, שאתה אומר, בא לי שידעו מי זה בר לי? את האמת שאני כאילו דווקא לקחתי את הצד של החבר נפש של בר לי. שבשנה האחרונה אני והוא מאוד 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 התחברנו בשיחות יומיות, ובסוף זה הגיע באתונה, שחגגנו מסיבת רווקים לחבר, ושם היינו צמודים. מה זה צמודים? הולכים לכל מקום ביחד, היינו בערך 17 אנשים מסיבת רווקים, ויצא שאני והוא היינו באמת הולכים לכל מקום ביחד, מסיימים את הערב ביחד, והולכים סתם, אם זה ביום האחרון, שזה הרגע הכי עוצמתי שלי עם ברלי, שבעצם היינו באיזושהי טברנה, ורק אני והוא ישבנו, כולם, זה היה איזה לילה מאוד קשה, כי לא ישנו, היינו במסיבה, ודחו לנו את הטיסה, ורק אני והוא כאילו נשארנו עד הסוף, מי שמכיר את ברלי יודע שהוא... תמיד נשאר עד הסוף. תמיד נשאר עד הסוף, ולא אוהב לישון. ואז הגענו הרגע לפני שאנחנו יוצאים בעצם לשדה תעופה, ואני הייתי במוד קצת עצבני. לא יודע, הרגשתי כזה שכל אחד הלך המקום שלו, ואני וברלי איכשהו נשארנו על ספסל, וסתם פשוט ישבנו ודיברנו. ובאו עוד שתי חברים ש... ממש, לא יודע, הייתה איזו שיחה מאוד עצמנית איתם, ואיכשהו בר לי קלט את זה. והוא פשוט לקח אותי הצידה, הוא קלט, בלי לדבר איתי איך. הוא לקח אותי הצידה ופשוט הביא איזה משהו שהוא הביא מצא ברחוב, הוא קנה מאיזה... הנה, הבאת את התותרים, תראה. קנה מאיזה בחור הודי באיזה כיכה. באמת, אני... הבן אדם הזה, כאילו, אני לא יודע, הוא מביא את הדברים הכי שטותיים. הוא בר חיים, זה ביד. כן, פשוט בא. לקח אותי הצידה מכולם, והוא קלט, איכשהו קלט שאני ממש כאילו לא במורד ולא רוצה לדבר עם אף אחד. ונתן לי את הדבר הזה, והתחלנו לזרוק את זה למעלה. פשוט התחלנו לזרוק את הדבר פשוט הזה. פשוט אין קיר לבות בו, אז בוא נזרוק צצוע, בדיוק, כאילו. בדיוק, בדיוק. הוציא את הדבר הכי שטותי שיש. ותוך שתי דקות, שלוש דקות, הוא בא ודיבר איתי והסביר לי שהכל טוב, הכל זה, אתה ארגנת פה משהו מטורף, אני ארגנתי את המסיבות הרווקים הזאת. התחלנו לזרוק את זה באוויר, והמהות שלי השתנה כאילו מעצבים לשמחה מטורפת, לרגשות, ו... וזה כאילו לא מובן מאליו, שמכל הגברים מסביב שבאים ומדברים איתך, ובטח זה כזה מה קרה ומה קרה, ובא בן אדם אחד, שאלו אינטליגנציה רגשית גבוהה מספיק מאוד. להבין מה קרה שם. כאילו, מה... מאיפה אתם חושבים שיש לאינטליגנציה כזאת רגשית? אתם חושבים שזה קשור, כאילו, למה שהוא עבר בחיים? אני אישית יודע שממה ששמעתי גם מחברים, אני לא הייתי קרוב בכל התקופות הקשות שהוא עבר, שבר לי פשוט ידע להתחיל, הוא התחיק את הדבר הזה והתעסק בשמחה, והתעסק באושר, והתעסק בלהפיץ את הטוב, ואני חושב שהוא עבר דברים והוא... האינטליגנציה הרגשית הזאת שלו באה מהמקומות האלה. מהיכולת לשמוח? מהיכולת לשמוח, כן. ולקלוט על אנשים בלי שהם ידברו, בלי שהם יעשו שום דבר, ולדעת איך לשמח אותם, איך להזיז אותם מהרגש אולי הלא טוב שהם נמצאים בו. וזה מה שאני אישית חוויתי ממנו באירוע האחרון שאני והוא היינו ביחד. אני גם יודעת שהאירוע האחרון הזה היה משמעותי בשבילך, וגם בשביל ברלי. זאת אומרת, אני יודעת שהאירוע הזה הסתיים באופן כזה מאוד סוגר מעגל. אתה רוצה להגיד על זה משהו? אני חושב שכן. אולי קצת בהתרגשות, אבל...
אני ממש ב... אחרי איזה כמה שעות שנסענו לשדה תעופה, גם בר קנה לי במהלך הטיול הזה, פתאום משום מקום, זה לא קשור לזה, אבל פתאום משום מקום בא עם תקליט. יודע שאת לי פטיפון? פשוט בא עם תקליט של זמר יווני שאני לא מכיר. מה הוא יעשה איתו? מה? כאילו, בן אדם, מה אתה עושה? איך אתה מביא את הדברים האלה? וזה עדיין איקוני, כאילו זה מתנה איקונית. כן, כן, מטורף. והוא פשוט מביא לי, דין, זה הזמר הזה, תשמע אותו. ועד היום כמובן שאני שומע אותו כל שישי, שומע את הזמר הזה בפטיפון. אבל כן, בעצם, ממש, אם אני לא טועה, זה בחזור. בחזור, כאילו, שנחתנו כבר בארץ. לא יודע, אולי זה היה איזה סימן משמיים, פשוט באתי אליו מכל ה-17 אנשים, כאילו, גם זה שחגג את המסיבות הרכים, דווקא אליו באתי וחיבקתי אותו, ואמרתי לו שאני אוהב אותו ושנהניתי איתו, בחיים לא נהניתי איתו ככה, כאילו, אני לא עושה את הדברים האלה, אבל דווקא איתו ספציפית, היה לי חשוב להגיד לו. ובאתי אליו, נתתי חיבוק, כאילו, כמו שברלי אוהב, ומעטים, כאילו, האנשים שהוא מכיר יודעים איזה חיבוק ברלי יודע לתת, וכמה אהבה הוא נתן, והרגשתי אותו בטיול הזה, בטירוף, והוא ידע באמת מה זה, ידעתי באמת מה זה חבר לנפש, ואמרתי לו שאני אוהב אותו, ושאני באמת לא אשכח את החוויה הזאת איתו בחיים. ו... לא יודע. וואו. וזה היה גם ממש סמוך לאוקטובר, נכון? כן, זה היה ממש חודש לפני, אם אני לא טועה. חודש או חודשיים. זה באוגוסט. כן, באוגוסט. שכאילו נפרדתם. כן. וזה הייתה, זה היה הפרידה שלי ממנו האישית, ו... ועוצמתית בטירוף. ממש, ממש, כן. אני גם יודעת שאחרי שברלי הלך, אז משהו בו, משהו בהליכה שלו, במרכאות, שינתה בך משהו. וקצת לפני שהתחלנו את הפודקאסט, דיברנו והראית לי צמיד מסוים. כן. ובא לי שצפר קצת על הצמיד, ואיזה מסר זה העביר לך, ומה הוא אומר. אני אראה את הצמיד, אני מקווה שיראו אותו. זה צמיד שבר קנה בפירוס, סיפרו לי, אני לא הייתי איתו בטיול בדרום אמריקה. בצמיד רשום בספרדית, אקי יאורה. תראה לי את הצמיד. יש לו גם קעקוע של הקיר. וואלה. לא, אני חושב שהוא לא עושה. לא, הוא ממש רצה לעשות, ואנחנו הורדנו. אנחנו הורדנו אותו. חכו, בסוף עוד שנה כולכם מקועקעים עם המשפט הזה. כנראה. איך הוא נתפס עליו? זה היה קוריאה. הקיאורה, הקיאורה. סתם, הולך ככה ברחוב, הקיאורה. כן, אז בעצם כמה ימים אחרי ההזכרה, נורית, אמא של בר, הביאה לנו כל מיני דברים אישיים של בר, ואני פשוט נתפסתי על הצמיד הזה, שאני לא עוזב אותו מאז, תמיד איתי. ובעצם, לדעתי, המסר שאני בן אדם שמאוד אוהב להתעסק בעתיד, ולהיות הכל מסודר, וכאילו אני מרגיש שהמסר שניסה להעביר לי זה בעזרת הצמיד, בעזרת המשפט כאן ועכשיו. תתעסק באמת במה שכאן ועכשיו, ותעשה את מה שאתה אוהב ואת מה שאתה רוצה. ואני כאילו אומר לעצמי, אם בר היה פה, זה דעתי המסר שהוא רצה למסור לי, והוא העביר לי את זה דרך זה, וזה שינה בי המון. מה למשל? אני פשוט מתעסק באמת, כאילו אין לי משהו ספציפי, אני פשוט באמת מתעסק בכאן ועכשיו. דברים שבאמת לא עשיתי לעולם. אני תמיד מסתכל בעתיד, מה אני הולך לעשות, איך אני הולך לתפל את הדברים האלה. וזהו, זה באמת הדבר. זה מטורף בעיניי. מה עם הצמיד השני? לא, זה צמיד שהוא גם קנה לי באתונה, הוא קנה לי מלא דברים. עוד דבר שהוא קנה? הוא מרגיש כאילו אני חברה שלו. ממש. וואו. דורי, לך הוא הביא משהו מהאתונה?
לא מדברים על זה, אוקיי? אז כן, הוא גם קנה לי עוד צמיד שממש רציתי, חיפשתי אותו בתיאור. הוא קנה את זה עם ברמן, ואז הוא חזר, ואמר לי, דין, אני אמצא לך אותו. לקח אותי לדוכן הזה, פשוט קנה לי את הצמיד. אז כן, אז הייתה חוויה עוצמתית באתונה. וואו, אתונה נשמעה ממש תפנית, ממש. כן, אתונה ספגת אותו, את האופי של ברלי, במלוא העוצמה, כאילו. זה היה ממש הכי דור. למה אתה חושב? כי היינו אחד בתחת של השני, ולא היה באמת ברירה, ואתה כבר גדול, אתה כבר, יש לך את החיים שלך, את הרצונות שלך, אתה יודע מה, מי אתה כבר וזה, וכל האופי שלך יוצא בפיצוץ. ושם כאילו הכי הרגשת אותו. כל האהבה שלו והשמחה והאהבה שלו לאנשים ולחברים ולמסיבות ולהנאות, זה הכי הורגש שם ממש. זה כאילו גם סוג של היה כזה, סיכום כזה, אם אפשר להגיד, כאילו, כל ההתנגזות של האופי שלו לארבעה ימים כזה. ככה אני הרגשתי. אני גם היה לי איתו, הוא גם קנה לי צמיד, זה. באותו דוכן. דורי, לא להתעצבן, דורי, לא להתעצבן. גם לי יש דברים שבר לקנה. באותה דוכן, גם הוא התחיל עם ה... זאתי בדוכן שם, מצחוק עם זה, ועד היום לא החזרתי לו כסף. תראה את זה כמתנה. תראה את זה כמתנה. עכשיו, אם כבר מדברים על הטונה, אז דין, אני יודע שהשיר שבחרת קשור לאתונה. איזה שיר בחרת? אני שוב מתאהב של גידי גוב. למה? זה גם... כמה חוויות בטיול אחד, זה מטורף. אני והוא פשוט הלכנו ברחוב, וכל פעם שראינו בחורה יפה, פשוט שרנו, התחלנו לשיר, אני התחלתי לשיר את הפזמון, וברלי פשוט המשיך אותי. ומאז כל יום, ברלי סתם ראה איזה בחורה יפה, אני שומע את האב. פשוט התחלנו לשיר, אני והוא ברחבי אתונה, שרים את גידי גוב, אני שומע את האב. אז בואו נשמע בשביל ברלי, אני שומע את האב. היה כיף, היה כיף לשמוע. טוב, דין, אז תודה. תודה לך. ונעבור עכשיו לדורי, דורון. מה שלומך? יום ככה, יום ככה. יום ככה, יום ככה. איך היה להקשיב לדין? זה פשוט מחיה אותו. הסיפורים האלה. אז פתאום אני מתבלבלת ואני אומרת, רגע, בעצם זה מה שאנחנו עושים? כאילו, מה קורה? אנחנו יושבים פה ומדברים עליו, אבל הוא כנראה פה. הוא כנראה כאילו שר לבנות ברחוב, עושה צחוקים, כאילו. זה קשה לתפוס שזה באמת קרה, זה קשה לתפוס גם כאילו, כי אנחנו, יש הוכחות, אבל מצד שני אתה לא מרגיש את זה. ויש לך את הניתוקים האלה של כאילו, פאק, רגע, הוא לא פה. כל הזמן. אני כאילו, התקשרתי אליו איזה יום. אז אמרתי, התקשרת אליו? למה? מה רצית? כאילו קרה משהו, סתם, הייתי מתקשרת אליו על הדברים הכי שטותיים, באמת. הכי שטותיים בעולם, כי רק הוא היה כאילו מכיל את זה. ואז סתם קרה לי משהו בלימודים נראה לי, משהו דבילי, ואז היא מתקשרת, ואני כאילו, אומייגד, מה את עושה? כאילו, הוא לא יענה. טירוף. ומתקשרתי אליו, כאילו, שיחת וידאו, מה קורה? אז עוד יותר, את רואה את ההודעות, ואז את נזכרת. את רואה את ההודעות, נכון, וואו. ההיכרות שלכם גם הייתה מעניינת. מעניינת מאוד. מה? אני הייתי ידועה בזה שנשבר לי הלב הרבה פעם, ואני החלטתי לטוס בפעם השלישית לדרום אמריקה, כי נשבר לי הלב. האמת, גם עם מישהו שנרצח במסיבה בנובה. איך קוראים לו? קראו לו מור. מור. ואני החלטתי, אני טסה, ואני שוכחת, וטסתי לבד, כאילו, בלי אנשים שאני יודעת שמגיעים וזה. בסוף, איזה חבר של האקס שלי, שמעתי שהוא מגיע לשם, ואמרתי, טוב, אני אמצא עבודה, ואז אני אמצא חברות, אמצא חברים, כאילו, שיהיו איתי. ודיברתי עם יובל, שהוא היה הבעלים של המיוסטל, שזה ההוסטל שלנו, שאני בשפר לי. ההוסטל. ההוסטל. ופשוט טסתי לבד, והתחלתי לעבוד שם, ויום אחד פשוט בר לי הפציעה בהוסטל הזה. בר לי גם לא יודע להגיע בשקט. הוא לא. הוא מגיע. יש לו כניסה, כאילו, במיוחד במדרגות. אני כאן, חברים, אני כאן. במדרגות של המיוסטל, שכאילו, הוא הגיע עם יונה, וכזה הראיתי להם את החדר שלהם, חדר 6, אני זוכרת. וכאילו, מצד אחד את אומרת, טוב, את מכניסה כל היום ישראלים בגיל שלך, ואני גם רגילה, כאילו, אני רגילה לטיולים האלה, את יודעת, אנשים באים והולכים, אבל
משהו שם היה אחר, שכאילו היה איזה חיבור כל כך טבעי, שאפילו לא נתתי לזה חשיבות. כאילו, פתאום הוא היה חבר טוב שלי. וואו. ברגע, יצאנו אחר כך לטייל בעיר לבדנו, לא מכירה את הבן אדם, סיימתי משמרת, יצאנו לטייל בעיר לבדנו. והוא בא עם חבר בכלל. הוא בא עם חבר, הותרנו אותו מאחור, אני לא יודעת מה קרה. אני לא יודעת. הם היו לבד, לא? כן. אז לא יודעת, הותר. אנחנו הצטרפנו שבועיים אחרי זה וזה. אז עם מי הותרנו את יונה? לבדו. כנראה שהוא נהנה. ויצאנו לטיול. עשינו צחוקים, חזרנו להוסטל, וכל הזמן הייתי מצלמת אותו. כל הזמן. אמרתי, מה זה הבן אדם הזה? כאילו, אני לא הכרתי דבר כזה בחיים. ובערב החלטתי שאני פותחת הילייט, ששמו בר ליאור בקפיטל לטרס. וכאילו, היית חזקה בהילייט לפני? כן, כזה טט. כאילו, הייתי בן אדם כזה של אינסטגרם. אבל לא של... יש לי הילייט של אנשים. כן, לא, זה גם לא קרה. לא עושים את זה, כאילו. אנשים לא עושים את זה, אבל איך, כאילו, הרגשתי שכל מי שמכיר אותי עכשיו, וכל מי שיכיר אותי בטיול הזה, חייב להכיר את ברלי. כאילו, השמות שלנו חייבים להיות ביחד. זאת אמירה. זאת אמירה, וזה גם מוזר, כי אנחנו מכירים כאילו פחות מ-24 שעות. כאילו, מה... אני תוהה לעצמי, מה היה בו, מה ראית בו באותו רגע שאמרת, אני חייב לצלם אותו? מה היה שם? זה פשוט האישיות שלו, זה אישיות שאין לאף אחד אחר, כאילו. עוד לא ידעתי כמה הוא חבר טוב בכללי וכמה הוא יהיה חבר טוב שלי, כי כאילו, הייתי רגילה לזה שיש לי חברים כזה בדרום אמריקה, אבל הם מתמסמסים כזה עם השנים. אבל משהו בו, פשוט חיבור שלא הכרתי. כמו, כאילו, אין פילטרים, לא היה פילטרים בינינו מהרגע הראשון. לא התביישתי להגיד לו כלום, או לבקש ממנו דברים, או לפתוח איתו דברים שאת לא פותחת עם בן אדם שכאילו הכרת בטיול, ואולי את נופלת עליו. את לא ישר אומרת, טוב, יאללה, זהו. זה הפרטנר של טיול. בסוף הוא בא גם עם חבר. אז כאילו נראה לי כל כך מיוחד שהבן אדם מגיע, ואת לא מכירה אותו, והוא גבר. ובדרך כלל לנשים כזה, יכול להיות יותר קל להיפתח עם נשים. והבן אדם פשוט גורם לך להיפתח. הבן אדם פשוט גורם לך לדבר, כי את מדברת, וזה אגב משהו שמשותף לשלושתכם לדעתי, שכאילו פשוט מדברים עם ברלי, כי קל לדבר עם ברלי. כן. אז כאילו, מה הפך אותו גם אחר כך לחבר שהוא לא רק של טיול, סבבה, נפתחתם וזה, ומה הפך אותו לחבר של כבר, כי חברים של טיול כזה comes and goes. נכון. מה? אז איך? איך תסבירי? אז כאילו... בגלל שאני נשארתי בהוסטל הזה, והוא בא והלך ליעדים שלהם, אז בהתחלה כאילו, הוא פשוט בא, ותמיד ידעתי שהוא יחזור, וכל פעם כזה נפגשנו, וכל פעם ציפינו למפגש הזה, לא היינו מפסיקים לדבר לרגע, ואז גם החלטנו שאנחנו עושים יעד ביחד, בלי לשאול אף אחד. צריך לציין את זה. פשוט לא שאלנו אף אחד, והחלטנו שאנחנו עושים את החווה ביחד. זה סיפור חווה. כן. כן. ואז הם היו צריכים לצאת לטרק, ולי היה זמן מסוים שהייתי הייתי, כאילו, הזמן היחיד שהייתי יכולה לבוא לחווה. והוא אומר, מה נעשה? מה נעשה? והוא, יונה לא משתכנע, הוא רוצה לצאת לטרק הזה. הם כבר שילמו עליו, הם כבר, כאילו, הכל היה מוכן. ואמרתי, יום, מה נעשה? אנחנו חייבים לעשות את זה ביחד, טטטטטטה. לא יודעת מה קרה, יונה חום גבוה, אבל של החיים. איזה עין. של החיים. בטורסים, בצ'ילה, זה. בצ'ילה? כן. Okay. ועכשיו, לא נעים, אבל אני וברלי, יש, לא יוצאים את טרק הזה. שלא ישמע. לא נראה לי שברלי אהב טרקים. בוא נשים את זה על השולחן. הוא לא אהב. כאילו, עכשיו אני מסתדר עם הטיים. עכשיו אני מדמיינת אותו, כאילו, עושה טרקים, אני אומרת, למה הוא הסכים לזה מלכתחילה, כאילו? ואז באמת, כאילו, פשוט, הלכנו לך, אני באתי, כאילו, מהמי הוסטל, הוא בא... מצ'ילה, עם יונה, ואז הצטרפו אלינו גם אורי, ליאור, ואביתר. אנחנו גם באנו אחרי זה. ואתם גם באתם אחר כך? וכאילו, הרגשתי שלמרות שהוא בא עם חברים שלו הכי טובים, וזה לא שכאילו, זה לא היה סתם חברים מבחינתו, זה היה חברים שלו הכי טובים, עדיין הוא לקח אותי בחשבון, כאילו אני חברה טובה שלו גם מהבית. במה זה התבטא, באותו סיפור. גם זה שכאילו הוא קבע דברים גם לפי מה שמתאים לי,
והוא לא היה עושה דברים, הם לא היו הולכים למקומות עכשיו, שאני לא הייתי רוצה ללכת. וזה התחיל בחווה מן הסתם, ואז אמרתי לו, אני חזרתי לארגנטינה, למיוסטן, ואז אמרתי לו, אני רוצה לטייל איתך. כאילו, אני רוצה שאני פרד, אז הוא אומר לי, את איתי, כאילו. אז אמרתי לו, מה זאת אומרת? אבל אתה חייב לשאול את הבנים, כאילו, אם זה בסדר מבחינתם. אז הוא אומר לי, לא, את איתי. ובאמת, כאילו, זה באמת מה שקרה. זה באמת מה שקרה בטיול, וזה גם באמת מה שקרה בחיים, כאילו, הוא תמיד, מבחינתי, שם אותי במקום הראשון. וחבר'ה, זה כאילו ביג, כי כשאתה בטיול, אז עזבו להתחשב ברצונות של בערך החברים או של אחרים, כי בדרך כלל אתה בא לטיול ואתה פרי ספירט ואתה עושה מה בא לך, ופתאום בא בן אדם שגורם לך לשנות את התוכניות שלך, אז זה לא רק שהוא התחשב בחברים שלו, הוא התחשב במישהו שהוא הכיר באותו רגע. זה ברלי, את מספרת, את אומרת את זה עכשיו, וזה וכאילו אני אומרת השם ברלי. אני חושב שגם דורון, הקשר ביניכם, הוא הוציא ממך משהו שלא היה בך לפני זה, שאף אחד אחר לא היה מוציא ממך. אני חושב שהוא הוציא ממך צד באופי שלך, גם בעניין הזה של הבילויים וזה וזה, וגם בעניין הזה של החברותיות שלך, שבכלל כאילו לדעתי את עצמה. כן. זה משהו שכאילו גם הוא היה מוציא ממך, הוא היה לוקח איזשהו צד, בגלל הקשר שהיית איתו, אז הוא היה מוציא איזשהו צד אצלך באופי, שבכלל לא ידעת שהוא קיים, או שידעת וסטארט אותו כאילו. כי הוא היה נותן לך, הוא היה נותן לך ביטחון בכל מה שהיית עושה. כאילו, בחיים לא הרגשתי, כשהוא הביא אותי לחברים שלו, שיש איזה רגע שאני לבד. הוא תמיד היה דואג לי. הגב שלך. הגב שלי בכל דבר. וכאילו, מתבקש לשאול, אחרי שהוא הגב שלך, הוא הביטחון שלך, ואתם מכירים, והכרתם בטיול, וטיול אתה במיינד אחר. אז אני חושבת שגם מי שמכיר אתכם, ויודע שדורי וברלי זה דורי וברלי, היה רוצה לשאול, רגע, לא היה אף פעם כלום? לא היה שום דבר זוגי? לא היה שום דבר שהוא מעבר? כלום, זה פשוט היה חברות. איך? אני לא יודעת, הוא פשוט היה... מי שלא מכיר את, את דורון וברלי, אז דורון וברלי הם... הם לא רק שהם best, כאילו, סבבה, אנחנו חברים הכי טובים בהגדרה, וסבבה, ויופי ויפה. אני פעם ראשונה שראיתי את דורון וברלי ביחד. לא רק אז, הצגה. אני מסתכלת על ליאור, ליאור זה הבן זוג שלי, ואני כזה, הם ביחד? הם ביחד? וליאור כאילו מסתכל עליהם מחייך ואומר לי לא. כי אתם מאוד כאילו אוהבים גם פיזית. אתם אוהבים פיזית, וזה כל כך ברור מאליו למי שמגיע, ואתה אומר, עצם זה. שלא היה שם שום דבר מעבר, זה מעיד המון על הבן אדם. כי לרוב, הנה, יושבים פה שני גברים, כשאתה מתחבר למישהי, אולי יכול להסתתר כזה, זה אינטרס מאחורה. לא היה אינטרס. חד משמעית. לא עודין? צודקת. אבל זה באמת בר לי. כמו שאנחנו אומרים את זה ומזכירים את זה כל פעם, בר לי היה בן אדם שפשוט נפתחים בפניו, בלי ש... כי הוא פשוט נותן את הנוכחות שלו, ונותן להם לגרום להרגיש ביטחון. אבא. ופשוט כאילו לבוא ולחבק אותו. וזה הבן אדם. ואתם ראיתם את זה מהצד, כאילו את החברות של דורון וברלי? כן. אמרתי לך, מהרגע שהיה איזה ניצוץ שם, אנחנו הגענו לדרום אמריקה שבועיים אחרי שהוא הגיע, ובערב הראשון הוא בא, אסף אותי מההוסטל שאני הגעתי אליו, הכיר לי ישר את דורון, ישר רצינו למסיבה. אתם מבינים דבר ראשון, בוא תכיר דורון. ישר זה, אז ישר הבנת פה שיש משהו, אבל זה כלום לעומת מה שאחרי זה. אחרי זה דורון ומיקה הם היו בלתי נפרדים. היא הייתה עובדת בסרוויסה, באיזה בר, כל הזמן היה בכל הזמן הזה. עכשיו, זה לא היה נוח לו. זה לא היה נוח לו. אבל היה שם באמת משהו אמיתי, משהו עוצמתי, וזו הוכחה באמת שחברות היא לאו דווקא חייבת להיות אינטימית ומינית, ויכולה להיות הכי אמיתית ורגישה, כאילו... נטולת אינטרסים. כן. ממש נטולת אינטרסים. באמת, היה להם שיחות הכי מפגרות בעולם, את שמעת את זה מהצד, באמת, שיחה מפגרת, מה יש לכם, כאילו, אבל... אבל זה היה בפנים מאחורה, הסאבטקסט של זה, כאילו, היה מאוד עוצמתי, מאוד, זה היה קשר מאוד עוצמתי. גם היינו מדברים... באמת כל הזמן, אני כשאני חזרתי, אז ישר התחלתי תואר, ואף אחד סביבי מהטיול לא התחיל. ולמרות שהתחלתי תואר, ולמרות שהיה לי גם עסק ועבדתי הרבה, כל רגע פנוי שהיה לי, היינו מדברים.
בווידאו, או שהוא היה בא, היה מבקר אותי במשמרות, כל הזמן היינו, כאילו, אפילו את לא חושבת על זה, גם עכשיו, למה התקשרתי אליו? אני אפילו לא חושבת על להתקשר אליו, זה כל כך בא. פעולה שהגוף זוכר. כן. כי הוא הבן אדם שאני מספרת לו הכל, הכל, כאילו, כל המסיבות פיג'מות שהיינו עושים, שהיה נראה לאנשים, כאילו, הזוי. הזוי. מה, מה, תני לי כאילו, פריים, תני לי תמונה של המסיבת פיג'מות הזאת, מה קורה שם? מה יש שם? אוקיי, אני הולכת לשרוף את עצמי. ברלי היה, החזות שלו היה בן אדם שהיה קצת בוגר לגיל שלו, הוא לא היה עכשיו נראה בן, הוא כזה נראה גדול וזה, אז כאילו יש בזה אולי קצת משהו מאיים קצת כזה, אבל זה היה הכי, כאילו, עם כמה שהוא היה נראה גדול, וזה ככה הוא היה רגיש ונעים. מה, אני הבאתי אותו פעם אחת לשחק בסרט שאני ערכתי בכיתה ב', אמרתי, אני חייב להביא מישהו ששחק את אבא שלי. הבאתי אותו, הוא שיחק את אבא שלי, וזה היה רגיל לחלוטין. כולם אמרו, אה, זה אבא שלך. כאילו, זה באותו גיל. נכון. זה שובר. כן. אני לא, אני זוכרת את המסיבת פיג'מות. תמשיכי לספר לי על המסיבת פיג'מות. אז ברלי הוא באמת בן אדם, שמה שאני יכולה להעיד עליו, גם מה שאני חוויתי על עצמי, וגם מה שהייתי רואה על החברים שלו, הוא דואג לכולם. הוא כל הזמן בראש שלו, וגם אני חושבת, בגלל זה הסיפור עם דינו כל כך, כאילו לנו מובן מאליו שבר לי יראה את הדברים האלה, הוא כל הזמן בראש שלו חושב מה עם חברים שלו, מה עובר עליהם, מתי הוא ידבר איתם שוב, אני זוכרת אותו, כאילו כל הזמן מספר לי, לא, הוא בתקופה קשה, אני חייב לקפוץ אליו, הוא זה כל הזמן עם חברים, ואיתי ספציפית, הוא פשוט הכיר אותי כל כך טוב, ש... מעבר לזה שהיינו מבלים שעות אגב שעות ביחד, בלי לשים לב אפילו. נגיד, היינו יצאים, הולכים לסרווסה, ואז אני חוזרת, אני עצובה, כמובן, שברו לי את הלב, שברו לי את הלב עוד פעם, ועוד פעם הוא אומר, הנה עוד אבל, הנה עוד אבל, בסדר, הוא אבל, זה יעבור. זה היה מצחיק אותי, כי הוא ידע מתי משהו הוא שלי והוא אמיתי, ומתי אני סתם באיזה מוד. הוא הכיר אותי באמת, אף אחד לא מכיר אותי ככה. וואו. אף אחד. ואז היינו מגיעים, ואני עצובה. ואז הוא הולך למטבח, והוא מכין לי טוסט, והוא מכין לי ביצה, ואז... ברור שזה סביב אוכל, חייב. ברור. והוא לא אוכל, כן? רק לי הולך, מכין, זה לא משנה גם באיזה סיטואציה. הוא פשוט היה יודע מה אני צריכה עכשיו. אם אני צריכה עכשיו שיקח אותי ללכת לשתות, או שהוא יישב איתי ונראה סרט של דיסני, מה קשור בר לי בסרטים של דיסני? לא קשור. לא קשור. בשום עולם. אבל הוא בן אדם ששם את החברים שלו וגם את המשפחה שלו לפניו. Okay. תמיד, תמיד. הוא באמת, הוא נטול אינטרסים בכל רמה, ואני הכרתי לו כל כך הרבה חברות שלי, ולא הייתי לרגע מפחדת שכאילו, הוא יתחיל איתה, או שיהיה לו נעים, או שכאילו... הוא היה שם את זה בצד, כאילו. מה שקשור אליי, הוא לא היה מסכן את זה, כאילו. הוא לא היה שם את זה בחיים כאופציה שאולי זה יארס. שאולי הקשר הזה... אז אני אפילו לא מתחיל עם חברה שלה, כדי שחלילה לא יצא מצב לא נעים, ויצטרך להיות פוקט. תקשיבי, והכרתי לו מלא חברות שלי. כל החברות שלי מכירות את ברלי. ואז כשזה קרה, אז אנשים כאילו באמת דאגו לי ברמה מטורפת. כי, כאילו, הם לא ידעו איך אני אסתדר. והאנשים האלה, בין היתר צריך להגיד, זה חברים של ברלי. כן. בין היתר זה השניים האלה שיושבים פה. מה, תספרי רגע שנייה על הקשר שנהיה בינך לבין החבורה של ברלי מהבית, אחרי שהכל קרה. אז בימים הראשונים, שלא ידענו עוד מה קורה, אני קצת הייתי אאוט, לא כזה הייתי עונה. וביום שהודיעו, ברמן התקשר אליי. ואני בדיוק ירדתי לדרום להחליף את העוזרת של ראש המועצה שחטפו אותה. והגעתי, ואני ברעיון הראשוני עם ראש המועצה, וברמן מתקשר, ואני יודעת. ובנת. ואני יודעת, ואני לא יכולה לענות. ואני לא יכולה להתפרק פה, כי עכשיו אני מתחילה את העבודה. וואו. ועכשיו אני מולו. ואני מנתקת, והוא מתקשר שוב, כי הוא לא רוצה שאני אשמע ממישהו אחר. כאילו, אין מצב שאני לא שומעת את זה עכשיו מברמן. ואת מבינה כבר. מבינה לגמרי, ועדיין אני כאילו בשיחה, בשיחת חולין כזאת, שאני צריכה להיות מצחיקה, ואני צריכה להיות סבבה. ואז אחרי כמה שעות התקשרתי אליו חזרה, אמרתי לו, הבנתי. ומאז פשוט נהייתה לי מעטפת מטורפת מהחברים שלו. גם מהמשפחה,
שלו, אמא שלו ואשתו של אבא שלו. אבל כל הזמן מתקשרים, כל הזמן דואגים, אפילו לא שואלים כאילו איך את, פשוט שם, איי, מה קורה, מה את עושה, וזה דברים ש... כאילו חלק מהחיים שלך. פתאום, כאילו, כמו אימצו אותי, כמו שהוא אימץ אותי לחיים שלו, אז הרגשתי שהם אימצו אותי לשלהם עכשיו. ויש לי שאלה לכולכם. אתם חושבים שהקשר הזה שנהיה ביניכם לבין דורי, זה אולי כי יש בה משהו שמזכיר את ברלי? כאילו זה כזה עוד איזה משהו מברלי? אני רואה את זה הרבה. אתה רואה את זה הרבה? כן. מה? בהתנהגות, בשטוטניקיות, בשמחה, בלראות כל דבר הכי קטן, להפוך אותו למצחיק, לסטלבט כזה, לא להיות תמיד, כאילו, כן להיות רציני שצריך, אבל לדעת ליהנות מהחיים, לדעת, כאילו, זה משהו שהיה לו נדיר שהיית רואה את ברלי עצבני, או כועס, או עצוב. נכון. וזה מה שאני רואה בה הרבה, כאילו, בדורון. היא שאהבה ממנו, אין מה לעשות, שאתה חי עם בן אדם כל כך הרבה זמן, ואתה מכיר אותו, אתה שואב ממנו את הדברים הטובים שלו. בסוף האישיות שלך נכנסת אליו, האישיות שלו נכנסת אליך. כן, חד משמעית. מסכים? אני חד משמעית מסכים. אני, תאמת מהרגע שידענו על ברלי, מדבר עם דורון בלי הפסקה, כי... שוב, אני, כמו שאני יודע שאז הייתי מדבר עם ברלי, והוא היה יודע לי לגרום לי לשנות מוד, אני יודע שגם זה נקרא עם דורון. וחוץ מזה, אני יודע שתמיד ברלי היה רוצה שתמיד נשאר איתה, כמו שהייתה איתו תמיד. ואין לי ספק שאני לא אעזוב אותה אף פעם. זהו, זה חברות שהיא ברית. חד משמעית. כאילו נגמר הסרט שלכם. אין כאילו... נתקעו איתי. הם לא יודעים לאן הם הכניסו את עצמם. חבר'ה, תתחילו ללמוד לעשות טוסטים, תתחילו ללמוד... כן, אני קונה וואנזי. וואי, הוואנזי של ברלי, זה היה בויש, לא? היה לברלי קטע, הוא היה מאוד סנטימנטלי. היה לו קטע עם חפצים, הם קנו איזה חפץ של סטיץ' בדרום אמריקה, כאילו. כן. באנו לפנות לו את הדירה שלו, הסטיץ' הזה היה על המיטה שלו, על השידה שלו, הדבר הראשון שאתה מחזיק, כאילו. אבל כאילו, כמו שזה עם חפצים, זה עם אנשים. כן. זה כאילו, אני מתחבר אליך, אז אני מתחבר אליך עד הסוף. נכון. ואם אני אוהב אותך, אני אוהב אותך עד הסוף. כן, בדיוק. נכון. הוא היה גם גאה בזה, הוא היה גאה, הוא היה יכול להכיר בן אדם, ואז מכירים, מכירו את הרגילה, מאיפה אתה, וזה, מאיפה אתה, אני מאוד השרון, חבר שלי ככה מאוד השרון, מה אתה עושה, חבר שלי ככה. החברים שלו, זה היה כלים שלו, זה היה משהו שהוא יודע לעשות, זה היה הבן אדם שהוא, זה מה שהיה הולך איתו, הוא היה מתגאה בזה, הוא לא היה מוריד אותך, הוא היה מעלה לך, הוא היה תמיד הולך בגאון ואומר, זה חבר שלי, זה מה שהוא יודע לעשות, תדבר איתו, תכיר אותו, כאילו. לא, היית מביא אותו לחברים שלך, לא, אף פעם לא חששת, אף פעם לא פחדת, ידעת שתדר, כאילו, באיזשהו שלב כבר הם היו מעדיפים אותו על פניך. לגמרי. לגמרי ככה. אני באה לסרוויסר, איפה בר לי? כן. אני עובדת פה. לא אכפת לכם, לי אתם משלמים. ועדיין זה מה שהיה. ואני יודעת גם שאחד הדרכים שהתמודדת איתם, יצא בשיר. נכון. נכון? רוצה לספר קצת על השיר? אני בכללי מאוד לא בטוחה בקול שלי. גם עשיתי ניתוח לא מזמן, כי גיליתי שהיה לי ציסטה שעמדה להתפוצץ במיתרים. ותמיד היה לי קשה ששומעים אותי שרה. לא הייתי עושה את זה. גם ברלי, הוא היה אוהב לחגוג ימי הולדת עם קריוקי. בדירה שלו אז. ובחיים לא הייתי נותנת שמישהו ישמע אותי. כאילו, אם הייתי מעלה, עכשיו זה היה מוקלט, והייתי בודקת, והייתי מוחקת תמיד. ואז כשזה קרה וכתבתי את ההספד, אז חיפשתי שיר שיהיה בול, שאני יכולה לפקוט עליו כל היום ככה בלופים והוא יהיה בול. ולא מצאתי, כי לא יכלתי שיהיה שיר עם תקווה. כי אין לי תקווה עכשיו. עכשיו אני במצב הכי גרוע שלי, לא רוצה לשמוע שיהיה בסדר. ואמרתי, כנראה שאם אין, אז אני צריכה לעשות אחד כזה. אז הפכתי את ההספד לשיר. בהתחלה כזה, לא היה לי אומץ שמישהו ישמע אותו. ואז אמרתי, מה זה משנה, כאילו? במה אני מתעסקת? יש דברים יותר חשובים להתעסק בהם. ושלחתי אותו לתמיר חיטמן, שהוא המלחין שלי.
והוא פשוט התגייס לדבר הזה בשניות. שלחתי לו הודעה במוצ"ש כזה, היי, סליחה אם אני מפריעה, פשוט חבר שלי, טטטטטטטט. הוא אומר לי, לפני שהוא כאילו, בכלל מכיר את הסיפור, הוא אומר לי, ברור שאני אעשה את זה, כאילו, זה יהיה לי כבוד לעשות את זה. ברור. ונפגשנו ודיברנו, סיפרתי לו את הסיפור, ותוך יומיים הוא הלחין את השיר, כאילו, ממש לקח את זה בשתי ידיים. וכשהעלית אותו, הוא התפוצץ. כן. ממש. וכל כך, כאילו, גם פחדתי לעלות, כי אמרתי, עכשיו אנשים ישמעו אותי שרה, אבל כמו שהיה לי עם ה-highlight, שרציתי שהשם שלי יהיה קשור אליו, אז רציתי שאם אני עושה משהו כזה, כאילו השיר הראשון שלי, whatever, או הדבר הראשון שאני עושה כאילו מקצועי, זה יהיה הוא, כאילו, שזה לא יהיה מנותק. לא הייתי, בחיים לא הייתי עכשיו מוציאה סתם שיר. בחיים, כאילו. רק כי זה, כי זה כאילו משאיר אותי עכשיו. כאילו, עוד משהו שמקשר בינינו. הוא פרץ את המחסום הזה של ה... נכון. ממש פרץ. שאגב, זה נורא מזכיר את מה שהיה לדין. כאילו, דין עם הצמיד, שפתאום היא בן אדם מאוד כזה, אני חושב על העתיד ומה יהיה קדימה, ואומר, יאללה, כאילו, אקי האורה. אז כאילו, גם הדורי, של כאילו, אני לא מוציא שיר, אין סיכוי בעולם, והנה, ובזכותו. נכון. ואני חושבת, אני מקווה שאת רואה את זה כבזכותו. עם כמה שזה חורט, זה שלו, וזה לעד יהיה שלו, ונראה לי שזה מה שמקשר ביניכם הכי הרבה. נכון. רוצה שנשמע את השיר? היי גל. היי. מה קורה? מה הולך? אתה האחרון, שמענו אותך לסוף. איך היה להקשיב לכולם? מעניין. אתה מגלה פתאום דברים חדשים, וזה על הקשר של ברלי עם דין ודורון. וכאילו אתה רואה מכנה משותף כזה בין כל הסיפורים? ברור. מה? היסוד של ברלי, מה שהניע אותו, זה באמת לתת. לתת. מבלי לצפות לקבל. וזה מתבטא מאוד בכל הקשרים שלו עם כולם, וכאילו... ממש. הוא תמיד היה שם את עצמו לפני הכלל, את הכלל לפני עצמו, וכאילו תמיד היה רואה את החברים שלו, ושהכל יהיה מתאים, והכל יהיה נוח, ושיהיה לו נוח לידי, ויהיה לו נעים לידי, והוא היה באמת דמות הבאית כזאת, ומחבקת, והרגשת ביטחון לידו. היית לידו, הכל היה בסדר, כאילו. העולם יכול להתפוצץ. ידעת שהוא ידאג לך, ולא משנה מה יקרה, הוא יהיה מאחוריך. וזה בא לביטוי, כאילו, עם כל קשר שהוא, עם כל בן אדם שהוא, כאילו. ברלי זה היה ברלי. הדברים שהיית מדבר עם ברלי, לא היית מדבר עם אנשים אחרים, כאילו. השיחות שהיית עושה עם ברלי, זה השיחות שהיית עושה איתו. כי לא הרגשת איזושהי מבוכה, ולא הרגשת איזשהו... לא נעים איתו, כאילו, לשתף אותו. תמיד היה הכי נקי, באמת נטול אינטרסים, כמו שדורון אמרה. ואיך אתם הכרתם? אז אני גר בשוהם, ברלי גם היה גר באותה תקופה בשוהם, הוא היה מאמן שם כדורסל, וברמן הכיר אותו טוב מהכדורסל, והוא הכיר אותו לחברה שלנו. עכשיו, מהרגע הראשון שהוא הגיע, פתאום איזה דמור, היה כזה גדול פיזית, ישר גם בכיתה ת' י', ישר גדול. הבן אדם נולד גדול. כן, נולד גדול, נולד עם קרחת. קיצור, אז ישר אתה רואה אותו גדול כזה, וזה, זה מהם טיפה. כאילו, זה קשה להתחבר לזה בהתחלה, כי אנחנו כולנו שופטים על פי מראה חיצוני בראייה הראשונה. נכון. וברגע ש... קודם כל, אני והוא היה חיבור ישר, ישר התחברנו, וזה היה כאילו מדהים, החיבור, כמה שהוא גדול, ככה הוא רגיש, וכמה שהוא... מכיל אותך כאילו, ומבין אותך, והצחוקים, זה היה חיבור שלא אפשר לתת למנו, פשוט בום, כאילו. ואני יודעת שהחיבור שלכם היה בבסיס שלו, שהוא היה בצבא, נכון? הסי באמת היה בצבא, וקצת לפני הצבא. היינו באמת יושבים שעות על גבי שעות, התחלנו לשן ביחד, היינו אוהבים לשן ירוק, אז היינו משנים ביחד וזה, ברכב, הם מעבירים חוויות, וכאילו, זה משהו שהתחלנו אותו ביחד. כשדיברנו קצת לפני, אז אמרת לי, סיפרתי לי המון דברים שכאילו הבוטום ליין שלהם היה, הוא עושה בשבילך המון. כן. כאילו, בין עם הדברים הכי קטנים ועד להכי גדולים, ובא לי שתספר, שידעו. אז
אני התגייסתי ללוחמה, התגייסנו באותו יום, האמת, יש לנו תמונה מהצבא ביחד, התגייסנו באותו יום, הוא התגייס להיות נהג בחטיבה 16, אני התגייסתי להיות לוחם בכפיר, והיה לי קשה, היה לי קשה, והוא היה ממש, היינו בלתי נפרדים באותה תקופה, היינו באמת חברים הכי טובים, והוא היה בא ונוסע בשבילי ולוקח אותי לבסיס, מרחק של ליד בית שען, משוהם, הלוך, חזור, הלוך, חזור. ורק בשביל שיהיה לי טוב ושיהיה לי מתאים ונוח. אתה כאילו אומר את זה רגל אחת, אבל הבן אדם נסע משוהם לבית שען, הלוך, חזור. כן. למה? כי יגאל רוצה. בא, לוקח אותי בחמישי, בגלל שהוא היה עושה יומת, אז כאילו בחמישי היה בבית, אני אמור לסגור שבת, אז הוא לוקח אותי בחמישי, מגיעים לשוהם, עושים את הישיבה הקבועה שלנו, מהשנים קצת צחוקים, קצת זה, מדברים, אתה יודע, זה, מדברים על הכל, כאילו, זה היה מאוד מאוד קשה להסביר, והוא מחזיר אותי, בוקר אחרי זה, כאילו, מחזיר אותי לבסיס. זה חלק מסוף סופש? לא, סוף סופש, זה היה ש... סוף סופש. זה סוף סופש. ספר, ספר לכולם. בגלל שנפתחנו, בגלל שנפתחנו לקטע של הריחואנה וזה, וזה היה כיף כזה, וזה... מה, בר לי היה לוקח אותי, והייתי אומר לו, אני אתה יכול לבוא לקחת אותי עם מודיעין, וזה, הוא מחכה לי עם מודיעין בתחנת רכבת, הביא לי ג'וינט ככה נקי. אני כולי חוזר אחרי 20 יום בצבא, וזה, מהשן ככה, כולי... וזה כאילו, אוהב... הוא התגאה בזה שכיף לנו ביחד, זה היה חלק מזה, והסוף סופה שזה היה שאני יוצא סוף שבוע, ויושבים חמישי, שישי, שבת, כל הזמן באוטו שלו, מבסוטים, עושים צחוקים וזה, וכאילו הג'וינט האחרון של הסוף שבוע זה היה סוף סופה, והיה באמת הרבה מקרים מזוהים כאלה, שפעם אחת תפסה אותנו משטרה, רואה את ברלי, ברלי כולו ככה בגדול גלרים הזה, עושים פלאש כזה על ברלי, כאילו תפסנו אותך, מסתכלים איזה שתי שניות, פשוט ממשיכים, נוסעים, לא עושים כלום. וכאילו פעם אחת הוא ישבנו באוטו וזה, ישבנו סליחה בגינה, פתאום עוצרת נהד משטרה, ומגיעה וזה, ואנחנו ילדים כזה בני 19, ושואלים מה, ישנתם פה וזה, ומה הוא אומר להם? נגיד, דוגרי, נגמר אחר אומר. ככה אומר לה, ככה אומר לה. וכאילו אני, ואני כזה כולי פוחד, זה משטרה לי. בקיצור, זה היה בן אדם שהוא... כאילו בר, הוא מסתכל לשוטר בעיניים. כן, שוטרת זאת הייתה, אבל... שוטרת ונגמר, כאילו. דוגרי נגמר אחורה. הבן אדם הזה היה חוויה. להיות איתו, זה לא היה משהו שהיה חוזר. כל רגע איתו זה היה משהו מיוחד, משהו חדש, משהו מעניין, משהו מצחיק, משהו... הידיים. מה? תוריד את הידיים. אתה נוגע בזה וזה עושה רעש. הוא באמת היה חוויה. כן, הוא היה באמת חוויה, ולי ולא, היה לנו כזה כיף כזה שהיינו עושים, וזה, כיף מיוחד כזה, ארוך כזה, מה זה מוגזם. אני מכירה אותו, אני מכירה כן, אותו, ואתם הייתם כן. עושים אותו, והייתי מסתכלת בהלם, כאילו מאיפה כן. הבאתם את זה עכשיו, אז פיזית מאיפה הבאתם את זה? אנחנו אהבנו מאוד מאוד לשחק פיפה. עכשיו, בר לי, בפיפה אגואיסט. אגואיסט. עד היום הוא לא ניצח אותי. ולא אהב לשחק נגדי, אז היינו משחקים ביחד. והוא היה, כאילו, אהבנו מאוד את העניין של הפיפה, והגולים היפים, ומגניב, והחגיגות, וטריקים וזה. ואז ראינו פעם אחת שחקן של ריאל מדריד עושה איזה משהו כזה, וזה אמרנו, בוא נעשה. עכשיו, הוא הבן אדם היחידי, שהיה לו סבלנות, עכשיו לשבת, וללמוד איזה כיף כזה מוגזם, אני אומר, כיף של איזה... בני כמה הייתם? היינו גם 19 כזה. 19 וזה עד היום, כן? וזה עד היום, היינו אומרים, אוקיי, עכשיו עושים את זה לאט, עכשיו הכי מהר, עכשיו הכי הכי מהר, עכשיו יותר לאט. כאילו, באמת זה היה... זה היה משהו מאחד אותנו, וזה דברים שהיה, כאילו, כל אחד איתו, אני לא, היה לו הרבה חברים, כל אחד איתו, היה לו משהו איתו, כאילו, היה לו איזשהו משהו שהוא עבר איתו, איזושהי תקופה, זה כאילו מלאך, באמת מלאך שנכתב, ואתה אומר, כאילו, לא יכול להיות שהוא לא פה, כאילו, אז מה, אתה שיחות עם ברלי, עם מי אני אדבר עכשיו? כאילו, מה אני אעשה, למי אני אפנה, למי שאני צריך, כאילו, איתו דיברתי, אין לי, אני לא רוצה לדבר עם מישהו אחר, אז אני רוצה לעשות את זה איתו. היית משתף אותו בדברים אישיים? ברור. היה שיחות רק שלי ושלו. קודם כל, בפן הזוגי אצלי, אז באותה תקופה של הצבא הייתה לי חברה, אז זה היה משהו שהוא מאוד... כל הזמן דיברנו על זה וזה, ופה הוא היה כאילו מייעץ לי, וגם הוא, הייתי עוזר לו, וכאילו, הרבה דברים כאלה, באותה תקופה גם אמא שלו, שתהיה בריאה, חלתה בסרטן. אז הוא היה צריך קצת את המקום מפלט כזה, אז הוא... אני נתתי לו את המקום מפלט, והיינו יושבים שעות על גבי שעות, מפרקים קופסאות סיגריות, כאילו, התחלנו לשים, פשוט מפרקים קופסאות סיגריות. זה התחביב שלכם. הוא מצלם אותנו, מדברים שטויות, כאילו, גם זה בן אדם שאהב מצלמה. נכון. אהב מצלמה מאוד, בכל סיטואציה, כאילו, רואה איזה שיח, צלם אותי, כאילו, שיח. אין מה לצלם. עכשיו, הוא אהב מצלמה, וזה גם כאילו הזוי, כאילו, וזה כאילו, אתה
רואה אותו בכל סיטואציה, פתאום בטלפון, פתאום... הוא אהב את עצמו, אהב את החיים. זה כאילו הדבר שאני הכי אלך איתו, כאילו. אני רוצה רגע לחזור לצבא. כי בצבא, כשקצת דיברתי איתך לפני, הבנתי שבאמת היה לכם קשר שהוא כזה ללא תנאים. נכון. כי אני זוכרת שיש לך איזה סיפור שרצית להיות נפקד, נכון? נכון. ומי שהיה שם בתמונה זה הברלי. מוציאה אותי פה רע. קיצור, נכון. חבר'ה, כולנו היינו קצת נפקדים לפעמים, הכל בסדר. באיזשהו שלב באמת היה לי קשה ולוחמה, רציתי להיות נפקד, ואז הייתי משרת בפקעות, זה אחרי בית שם, זה שעה 40 נסיעה משום. ברלי, אמר לי, מה אתה, זה, אני בא לקחת אותך, זה יהיה טוב, יהיה טוב. אני ברוב טמטומי, הוא הגיע, יצאתי אליו לשין ג' עם הנשק. דפקתי נפקדות עם הנשק. איך שאנחנו מגיעים כבר לשואם, הקצין שלי מתקשר אליי, אומר לי, אתה יודע מה, השלכות של זה, זה כלא, זה אומר לי, אתה חייב לחזור לנשק. עשינו כאילו הלוך חזור, כבר חזרנו לשואם, חזרנו שוב, החזרנו את הנשק, ודפקתי שוב נפקדות. לא, אני לא מאמין. הלוך חזור, הלוך חזור. מה זה דפקתי? הלכת ואמרת, אני נפקד עכשיו? כן. הוא שם את הנשק, אני נפקד. כן. זה ממש מצחיק, לא? הבאתי את הנשק למאזין, ו... מעכשיו אני נפקד. אני נפקד, ומי על ההגה כל הזמן? ובצבא, ברלי מאוד אהב לנהוג. מאוד אהב לנהוג, גם ללכת לאכול, וזה... האוטו תמיד היה חלק ממנו. לפני, היה לו סוזוקי אלטו אז שהוא נרצח, אבל לפני זה היה לו באמת תמיד רכבים כאלה ש... יש כאילו שבורים קצת כזה, ותמיד שחט אותם עד המיץ, והרבה, כאילו, אני לא שכח, פעם אחת הוא נסע אצלי בשכונה, רוורסה, וזה 40 כמה שנתקע בעמוד תאורה, נפל, וזה בר לי, זה שטויות, ואני אומר לאבא שלי, זה בר לי, בר לי, כאילו, זה הכי רגיל, וזה. ובצבא, בסוף אני הייתי עושה יומיות בנחשונים, והוא היה מנהג שם, הוא היה משרת שם כנהג, ואני הייתה עבודה שלי, הייתי כל הזמן צריך ללכת בין שכחות וזה, והוא היה בא, מקפיץ אותי כל הזמן, ובא אליי עם אמבולנס כזה וצורק, גאללה, מוצא החוצה. ושמה זה כאילו היה הכי כיף בעולם, חיינו חוויות מטורפות שם, היינו מסיימים את הבסיס, הולכים, יושבים, סטלבט, אישונים, צחוקים. זה היה כאילו ככה... גל מראה לכם את הסטלבט ואת הצחוקים, אבל כאילו אני יודעת שהיית מספר דברים רק לו. ברור. קבוע. ברור, החבר הכי טוב שנייה. וזה כאילו סוד הקסם, כי גם דין, גם דורי, וגם אתה, אתם כולכם כאילו אומרים, אוקיי, יש דברים שאני מספר רק לברלי. וזה יפה כמה יש לבן אדם את הסטלבט ואת הצחוקים, כן. ואנחנו עכשיו עושים דברים של ילדים בני ארבע, ואז אחרי רגע אתה יכול לספר לו על הדבר כאילו הכי כואב שקרה לו בחיים. כאילו שקרה לך בחיים. כן. ואיך, כאילו איך אפשר להיות כל כך ורסטילי? איך אתה יכול להיות כל כך מיוחד? אין לזה הסבר כמה מיוחד הוא היה. ב-30, אני הגעתי מוקדם, אמרתי, אני אהיה עם הקבר לבד, טעיתי, היו כבר אנשים. טעית. ואז הגיע אליי מישהו, ואני בוכה על הרצפה, והוא בא, והוא אומר, תקשיבי, את לא מכירה אותי, אני הייתי איתכם בדרום אמריקה. סתם מישהו? הייתי איתכם בדרום אמריקה, את לא תזכרי אותי, ולא פגשתי את ברלי כל החמש שנים האלה, אבל ברגע ששמעתי, לא היה מצב שלא הייתי מגיע. דיינו. כאילו, אנשים, הוא נכנס ללב לאנשים ברמה שתחשבי, 5 שנים, אני לא זוכרת אנשים סתם מדרום אמריקה. עכשיו יקפיצו לי שם, אני לא אזכור, אבל ברלי זה מישהו שהוא נכנס ללב של אנשים שפגשו אותו לשעה, למסיבה, כאילו, וגם הרבה אנשים שולחים לי באינסטגרם, בגלל שאני כל הזמן מעלה תמונות, אז הרבה אנשים שאני לא מכירה שולחים לי את הסיפורים שלו איתם. וואו. וזה פשוט גם מראה לי כמה, כאילו, אמנם הוא החבר הכי טוב שלי, אבל הוא גם חבר ממש טוב של אנשים שכאילו, שהוא אפילו לא היה יודע, כאילו, כמה הוא השפיע עליהם, וכמה הוא היה כאילו דבר משמעותי בחיים שלהם, אחרי 5 שנים לבוא ל-30, כאילו. זה נראה לי סוד הקסם שלו. אומרים שאלוהים לוקח את הטובים ביותר, וזה הגדר בדיוק, כאילו. חד משמעית. אי אפשר היה להתעלם מהבן אדם הזה, היה לו נוחות איפה שהוא נמצא, היה כיף איתו בכל מצב, אני לא אשכח שבקבר, בסוף, אחרי שכולם בחרו וזה, מתיישב איזה מישהו שלמד איתו, ברלי למד בבית אקשטיין, ברמת גן, גבעתיים, ויושב עם מישהו שלא ראה אותו שנים על גבי שנים, אבל היה איתו איזה כמה שנים בכיתה, יושב, ופשוט מדבר על איך שהיו מציקים לו, וברלי היה מאחורה והיה, ותמך בו, ואיך הוא היה נותן לו צ'פחות כאלה בזה, ופשוט נגע בי בצורה פסיכית כאילו, ומטורף כאילו איך הבן אדם הזה
היה אצל כולם, היה אצל כולם. ו... זה פשוט אינטליגנציה רגשית שאין לכל אחד. כן. ואתה יודע, גל, אני זוכרת שהיה לכם איזה ערב שהלכתם כולכם ל-A, לאיפה שהוא כן. עבד. מה, היית עדים, נכון? זה היה מועד שלי. היה ערב. נו, איך היה הערב? תספרו לי. היה ערב, קודם כל, בר לי, באיזשהו שלב הוא עבד שם ב-A וזה, עכשיו ידענו שזה מסעדה כזה פנזית וזה, הוא אמר, תבואו יום ראשון, יש כזה תפריט טאפסים, זה יהיה כיף, אני אפנק אתכם את זה. עכשיו, בר לי שאומר משהו, הולכים, עושים, לא שואלים שאלות. באנו, היה שולחן, הוא הביא איזה, באמת אולי איזה 40-50 מנות, אני צוחק, שתי בקבוקי וודקה, הכל באמת על חשבון הבית, ברמה כזאת, הוא יושב כמו איזה שייח, כל טבח עולה אליו לרגל, עושה איתנו צ'ייסר. כל טבח מגיע לשולחן שלכם? לא רק, מלצרים, אחמשים, מערכות, השף, יובל בנריה. כאילו, זה היה, הוא ישב, הוא כאילו אומר, והיה לו פרצוף, את יודעת מה? היה לו בעיניים, כאילו, ראית לו בעיניים שוואלה, אני מבסוט על עצמי, כאילו, כמה חברים יש לי? כאילו, זה אני, זה מי שאני רוצה להיות. זה הכלי שלי, זה מה שאני יודע לתת, זה היכולת שלי. הוא טוב במתמטיקה, הוא טוב באנגלית, זה יודע לדגמן, זה יודע לזה. אני, בן אדם חברותי, אני, החברים שלי, זה החיים שלי, וזה הכי התבטא בדבר כזה, וסוף סוף גם ראית את הבית שלו, כי באמת ב-A הוא סוף סוף מצא את המקום שלו, הוא היה נהג מסעית תקופה. וואי, כמה שיחות וידאו היה לי במסעית. ודוחות, הוא היה מקבל דוחות. ודוחות, מלא דוחות, גם בגלל הטלפון. הוא היה מרוויח 1,000 שקל, דוח. 1,000 שקל, דוח. אז כאילו, ולא אכפת לו באמת. וסיגר, וה-A זה סוף, זה פעם ראשונה היה המקום שהוא הרגיש בבית, כאילו. ואני לא שכח שהוא היה גם מדבר, הוא דיבר איתי ממש לפני הנובה. אמר לי, גל, זהו, די, אני מפסיק עם המסיבות וזה, אני מפסיק עם ה... אני רוצה באמת להתמקד ב-A, רוצה להתמקד בלכת ללמוד קולינריה בחול. וממש הייתי שמח, כי הייתה לו שנה פסיכית, הוא היה באוזורה וזה, הוא עשה טירוף של החיים, כאילו היה באמת סוג של משהו סמלי, וממש הייתי שמח לראות כשהוא אמר את זה. ובאמת המסיבה האחרונה, כאילו. הוא אמר לאופיר, זאת המסיבה האחרונה שלי. די. הוא אמר לה את זה. הבנים כבר התחילו קצת לדאוג לו. הוא באמת היה חוגג. אני רציתי להגיד שברווקים שטסתם, אז היה בדיוק אחרי שהוא חזר מהאוזורה. והוא סיפר לי כאילו על החודש שהולך להיות לו חודש מטורף וזה, ואני נורא פחדתי שהוא יבוא מותש למשהו שהוא מאוד מחכה אליו. כאילו התאריכים זה היה כזה, שכל החודש הוא בחול ולא ישן טוב וכאילו מסיבות וזה. ונורא פחדתי שזה יערוס לו את זה, וגם יערוס את האווירה לבנים. ומה שהם מספרים פה, כאילו, הבן אדם חי ילדים. הוא יתאפס... לבר לי היה 30 שעות בימה. הוא יתאפס על עצמו, לא משנה מה, בשביל חברים שלו, הוא יתאפס על עצמו. לא, היה לו פומו. היה לו פומו. ברור שהיה לו פומו. הוא תמיד אהב להיות בעניין, הוא תמיד אהב לראות את... להיות בכל המסיבות, בכל הרגעים, כאילו אין סיכוי שהוא היה מפספס משהו. אבל זה מרגיש לי שזה בא יד ביד עם זה. כי זה חלק מהאופי שלו. כי זה חלק מהאופי שלו. אין מצב שביום הולדת של פרטוק הוא יהיה, אבל ביום הולדת של זה, כאילו... נכון. הוא תמיד היה צריך להיות מאוזן. אבל לא פומו מקטע של... אוי, לא הייתי במסיבה הזאת, אני לא מגניב. כן. כמו רוב התל אביבים. פשוט, הוא לא יעשה את זה לחברים שלו. הוא... כי האנשים שלי שם, אז אני אהיה שם. אז אני אהיה שם. גם היה לו כיף, בואי, בסוף הוא נהנה. הוא אהב את הפן ואת ה... נכון. החיים שלו זה היה, אני הופך את החברים שלי למשפחה שלי. ברור. נקודה. כאילו, גם לדוגמה, באתם, הייתם ב-A, באתם לחגוג לדין, וראיתם בכלל שברלי, כאילו, הוא כוכב האירוע. הוא היה לו פרצוף של... אני גאה להראות לחברים שלי מהבית, שגדלו איתי את ה... למה הפכתי להיות? שזה ביג. כן, זה כאילו זה שזה דבר. ממש. ובאמת, אמרתי לברלי, היה 30 שעות ביממה, וזה באמת נכון, כאילו, הוא לא היה נרגע, הוא היה מדבר לדבר, הוא לא היה יכול להישאר עד, כאילו, רגע אחד לשבת ולא לעשות כלום, ומה שאיזן אותו, זה הכלבה שלו. נכון, באתי להגיד. ג'וי איזנה אותו. ג'וי, באתי להגיד. וגם היא אנרגטית הזאת, כאילו, גם בכלבה שלו, את מרגישה אותו, את מרגישה את האופי שלו. באמת. והוא היה ממש מבסוט שהוא הביא אותה, וזה... כן, היא באמת הזנה אותו, כי הוא היה חייב לחזור לפעמים הביתה, כי הוא היה חייב לדאוג לה, אבל זה היה גם גורם לו לישון. כי הוא גם היה גר אצלנו. כזה כל פעם, כל תקופה היה גר אצל מישהו אחר, זה היה נורא כיף. פתאום 3 חודשים. כי זה באמת משפחה. כי זה באמת משפחה, וגם את מרגישה איתו כל כך... זאת אומרת, הוא היה אצלי תקופה, הוא היה אצל פארטוק. כן, אצל ישמח גם המון. אצל ישמח, הוא היה המון זמן, וזה אפילו...
זה אפילו לא לבקש להיות, כי זה באמת משפחה. וגם אחר כך, אני זוכרת שזה יום אחד ישמח העביד אותו. קבלן בניין עכשיו. נכון, הוא עשה לו את משהו בגינה. אז לא, את יודעת, זה אפילו לא בקטע של, לא צריך לבקש מברלי, הוא פשוט יעשה. כן. הוא פשוט יעשה. אתה גם לא יכול להגיד לו לא. הוא היה מבקש מר, כאילו, מה פתאום, למה אתה מבקש בכלל? ברלי היה מגיע אליי הביתה, שאני הייתי משרת ביומיות ביתו בנחשונים, הוא היה עולה אליי למעלה, אבא שלי בסלון, כאילו, הכל בסדר, הכל עולה אליי למעלה, מהיר אותי, לוקח אותי לצבא. כאילו, הוא היה חלק מהבית, כאילו, נכנס, וזה, יושב עם אבא שלי, מה קורה, כאילו, הכי רגיל, הכי זה, וזה לא היה מוזר לאף אחד, כאילו, וזה לא היה קורה עם חברים אחרים שלי, זה ברלי. נכון, זה ברלי. דבר לי, כאילו, והחיבוק שלו, היית מחבק אותו, והיית מרגיש כל כך בטוח. ו... וואו. כן. רוצה לספר, גל, איזה שיר בחרת להשמיע? אז אני בחרת את השיר של לאה שבת, תמיד יחכו לך. כי זה שיר, קודם כל, שאני... אולי זה לא שיר שהוא אהב, אבל זה שיר שאני מאוד מאוד מתחבר אליו עכשיו, בתקופה הזאת. נשמע אותו? יאללה. לא, זה שיר שישר אחרי שהודיעו לי שהוא נרצח, ישר כאילו נכנס לי ללב. תמיד, תמיד אני אחכה לו, תמיד הוא יהיה פה בשבילי, הוא תמיד איתי. נכון, ממש. חבר'ה, אנחנו לקראת סיום. והייתה לי הזכות לשמוע מכל אחד מכם מה שאתם מרגישים, ועוד יותר, כשהתכוננו ליום הזה, אני כאילו שמעתי מכולכם את אותם העקרונות, את אותם הערכים, כאילו, יש אנשים שהם כזה מאוד זיקיות. כזה, אני אתאים את עצמי לאיפה שאני נמצא, ואני אתאים את עצמי לבן אדם שמולי, ופשוט ברלי היה ברלי, נקודה. כאילו, זה הבן אדם, זה מה שאתה מקבל, וזה הכי טוב שאתה יכול לקבל כחבר. אז באמת הייתה לי הזכות. תודה. באמת, תודה. על הכל, באמת. תודה, חבר. משהו לסיום? את אמרת, ברלי, תמיד היה ברלי, המון אנשים אחרי מה שקרה, ושרואים סרטונים, ושרואים זה, אמרו לי, אני מכיר אותו. כאילו, אני לא מכיר אותו, אבל אני מכיר אותו, כאילו. ואני מבין אותו, וכאילו, יש לי חבר, אני עושה מילואים, ויש לי חבר דורון, לא משנה, והוא אמר, כאילו, הראיתי בסרטונים, וברלי היה מלא כל יום סטורי, בוקר בוץ, בוקר בוץ. אז כאילו, אני שותה כל בוקר, בוקר בוץ, וכאילו, זה חלק ממנו, הוא מצלם לי, אני עכשיו בוקר בוץ, אין על ברלי, אין על ברלי. והוא לא מכיר אותו בכלל. כאילו, לא מכיר אותו. זה המורשת שלנו, לדעתי, להנציח אותו, וכל אחד צריך להכיר אותו. כן. נכון. גם לי אומרים הרבה אנשים מהסטורים, שזה הדבר שהכי כאילו גם גורם לי עוד יותר כזה, עוד פעם להסתכל ועוד פעם לחפש דברים חדשים, שאומרים לי, אני ממש מכיר אותו מהסרטונים שלך, אני מרגיש שאני כאילו יודע מי זה, שזה הזוי, כאילו. אבל כאילו בא לך ש... שכולם ידעו מי זה. שכולם ידעו. וזה מחזיר אותך לאותו יום בדרום אמריקה. נכון. שכולם היו חייבים לדעת מי זה. אני רוצה פה, בהמשך לדורון, שבאמת גם עוזרת לנו להפיץ את האור של ברלי. שאני אישית, באמת בשנה האחרונה, אני וברלי התקרבנו בטירוף. דין. הוא באמת היה קרן אור שלי. ועכשיו אני עובד על זה שאני מכין חולצות לזכרו, ודף. רוצה להזדקף להראות לנו את החולצה? כן, בטח, ודאי. תזיז את זה. חולצה ממש יפה. חבר'ה, יש גם מאחורה. יש גם מאחורה. אה, מאחורה זה. יש גם מאחורה. תסוגת אופנה. תעשה שם איזה עניין. אופה. נייס. תרים ידיים. אז בעצם... החולצות האלה ייצאו? כן. החולצות האלה ייצאו, נקראת סוף חודש ינואר. ואני רוצה... המסר שהוא הביא לי, כאילו, גם עוזר לי להנציח אותו, ואני רוצה להבטיח פה שאני הולך להנציח ולהפיץ את האור שהוא הפיץ לכל כך הרבה אנשים. ואני יודע שאם הוא היה פה בהמשך החיים שלו, הוא היה מכיר כל כך הרבה אנשים שהיו שמחים בזכותו. ומבטיח פה שאני אנציח ואפיץ את האור שלו כמה שאפשר, כמה שאני יכול, למעט שאפשר. וזהו, זה הכל. כמובן שאני גם רוצה להגיד מפה להורים שלו, לנורית ויוסי, אנחנו כל החברים, אני יכול להגיד באמת בלב שלם, כל החברים שתמיד נהיה שם בשבילה, ולעולם לא נשכח אותם,
עם כמה שזה קשה, אנחנו באמת נהיה חזקים בשבילהם, ונחזק אותם, ותמיד נהיה ביחד. אני יכול להגיד לך שאני ויוסי אבא שלו מדברים המון. פעם כאילו הייתי מקבל ייעוץ. דיני יודע דברים על יוסי כאילו חבר שלו. כן, באמת. אני נהייתי חברה של דשה גם, הזמין אותנו לפנקקים. ופעם הייתי באמת, כאילו, הייתי מבקש מברלי דברים, וישר הוא היה מתקשר ליוסי, כאילו, אני לא הכרתי כל כך את יוסי. ועכשיו אני פשוט מדבר עם יוסי המון, ועוזר לי במלא דברים. אז באמת אני... הסיפור עם הדייג, גם סיפור מצחיק כאילו. אה, אומייגאד, אני מכירה. הוא אהב לדוג עם אבא שלו, הם הולכים לדוג בחוף באשדוד, באשקלון. ופעם אחת הוא לקח את דין. חטפו את דין. פשוט חטפו אותו, מתעורר על סירה באמצע הים. ברלי פשוט שאל אותי, פעם ראשונה שאני עולה על סירה דייג, וברלי פשוט שאל אותי, אבא שלו, יוסי שאל אותי אם יש לי בחילות. אמרתי, לא יודע. פשוט ברלי נתן לי שתי כדורים נגד בחילות. זה הרדים אותי בטירוף והתעוררתי. בלב ים. ברלי מהיר אותי וחכה בלב ים, דין תתחיל לדוג. וואו, זה סיפור מעולה, למה? למה לא עלינו עליו לפני? כן. זה סיפור מעולה. וואי, זה שמי, זה... פתאום אני מתחיל לקבל לך כאן, להתחיל לדוג פעם ראשונה, לב ים, מתעורר, משהו עזוי. אני חושבת שאם הסיפור הזה, אם הסיפור הזה שהוא הכי מצחיק בעולם והכי בר לי בעולם, אם זה אפשר לסיים ולהגיד כאילו, אוקיי, ככה בר לי היה רוצה שנסיים את הפודקאסט. אז בהזדמנות הזאת אני אגיד תודה לגל, לדרון ולדין, שוב, שהייתם פה. ובחרתם שיר סיום לשים את אחרי הנצח של פאר טאסי. אז לפני שנשמע אותו, נגיד לצופים תודה שהזינו לנו. אני אביב אקסמן, אתם הייתם בכל האוניברסיטה, מרכז האודיו של אוניברסיטת רייכמן, ותישארו בלופ של ברלי, כדאי לכם. ברלי צדק.